זיו מתארגן לפתיחת הפרק, אני אגיד שהפרק הזה יעסוק בניהול משבר בארגון. עוד לפני שנתחיל את הפרק, אני אומר שבפרק הזה אנחנו נמצא שלוש, שתיים, שלוש, שלוש שאלות למי שהולך לנהל את המשבר הזה, שתי עצות, ושלוש פרקטיקות ניהוליות. זיו, אתה מוכן להתחיל את הפרק? קדימה. אז בוקר טוב, זיו אלרון. בוקר טוב, אוהד, מה שלומך? מצוין. אז אנחנו בפרק נוסף של הפודקאסט שלנו, סטארט-אפ דאון, למצטרפים והמצטרפות החדשים. נזכיר <coughs> שהפודקאסט עוסק בניהול בחברות בתהליכי צמיחה. בפודקאסט אנחנו בעצם מעלים סוגיות ניהוליות שצפות מתהליכי הליווי שלנו בשטח עם החברות והארגונים, המנהלים והמנהלות שאנחנו מלווים. לפני שנתחיל ונדבר על כל הנושא של ניהול משבר, נזכיר על פינת עונים בזמן, אתה זוכר אותה? ברור, 48 שעות. אז כיף שאנשים שולחים שאלות ואנחנו גם עונים לכל, לכל שאלה שנשלחת. המטרה בעצם בפינה היא לתת לכם, המאזינים והמאזינות, מענה לשאלות שצפות מהנושאים היחסית מורכבים שאנחנו מדברים עליהם. אנחנו כמובן מבטיחים במסגרת הפינה לתת מענה תוך 48 שעות. כמובן שבפנייה אלינו יש את המיילים גם בביו של הפרק. רצוי לציין את שם הארגון ואת שם הפינה, עונים בזמן, ואז נדע כמובן לתעדף את זה. אגב, מי שרוצה גם יכול בתוך זה להגיד שהוא היה שמח לבוא ולהקליט איתנו, ויכול להיות שהוא יבחר להיות בין אלה שמקליטים את ה-your voice, את הפרקים שלנו עם אנשי הטכנולוגיה. נכון. אז בואו ניגש לנושא שבחרנו לדבר עליו היום, שזה נושא... שמתקשר לימים האלה. כן. זה ימים, אתה יודע, זה ימים... שמאוד, זה, זה מרגיש מין רצף כזה, נכון? זה הרבה אנשים שאני מדבר איתם, זה התחיל בקורונה, משבר. שכאילו הוא מתמשך באיזשהו מקום עד עכשיו, נכון? לא היה לנו שנייה שני לנשון, בתקופת... עוד משבר ועוד משבר ומשבר חברתי. זה שלושה עשורים, ומשבר... זה כל שנה זה של חמה. קורונה, זה היה עשור הקורונה, אז היה לנו שני עשורי קורונה, והיה לנו, לנו תקופה כזאת קצרה של uh, המחאה והשפט של 2022, ומשבר כלכלי עולמי, ולאן אנחנו הולכים, ואז הגיעה גם השבת uh, הארורה, שבת השחורה של uh, שמחת תורה. שלדעתי, הארבעה, חמישה חודשים האלה היו בוודאי, מבחינתי, עשור. אז אנחנו נמצאים בתקופה משברית, ובתוכה צריכים לנהל משברונים בתוך הארגון. נכון, אז בגלל זה גם בחרנו, או בזכות זה, בחרנו לדבר על הנושא של ניהול משבר, ואיך מנהלים משבר בתוך ארגון, בכל נושא של ניהול ומנהיגות, עם טיפים, טיפים ובסט פרקטיסס, באמת, לאיך לצלוח את הדבר הזה. וכהרגלי בקודש... הלכת למילון. הלכתי למילון, <laughs> אמרתי משבר זה מילה עברית, עתיקת יומין, בואו נראה מה אפשר להביא ממנה. <laughs> הלכתי למילון ומצאתי הגדרה מעניינת. אז קודם כל ההגדרה של משבר זה נקודת שבירה, מצב סכנה, לקראת שיפור או החמרה. <laughs> אוקיי? זאת אומרת איזושהי, כמו, אני רואה את זה כמו בסינוס כזה, בפונקציה כזאת, שיש לך איזו נקודה C כזו, שאו שאתה כן. עולה מפה או שאתה יורד. <laughs> ו... הדבר השני זה מצב קשה, מסוכן, והדבר השלישי, שהוא אולי הכי מעניין, תחת משבר, ההגדרה היא לידה או מושב היולדת. נכון שהיולדת יושבת וקורעת ל... נכון. שזה יפה, זאת אומרת... בתלמוד, המילה משבר מיוחסת באמת לכיסא אבן, שעליו היו יושבות הערות לקראת לידה. אנחנו ילדנו לפני שבועיים באיכילו ולא היה שם כזה, אז יותר של ימי הביניים. אבל מה שזה יפה ומלמד ומראה, שבעצם משבר אולי איזושהי הזדמנות ללידה, למשהו חדש. ומתוך הקריאה הזאת של משבר אישי, של אישה, שזה אקט מאוד קשה ומורכב, יכול לצמוח משהו חדש ונפלא. נכון. מוזכר עוד, זה מוזכר עוד במקרא, משבר יוסף היה המשביר. זאת אומרת, מי שמחלק ואחראי על תספוק. אגב, גם בצהל יש יחידה שעוסקת בהשברה, בלחלק את האוכל, את המזון ואת התספוק של צהל. אני גם אגיד, רגע, אני אגיד שמשבר זה בצבא, אני חושב שאחד המפקדים הבכירים בגדוד אצלנו אמר את זה שמשבר זה מלשון אותיות, מבשר. זאת אומרת, הוא מבשר על משהו שעתיד לבוא, שאלה לאן ניקח אותו. עכשיו אנחנו רוצים לחבר את הנושא של משבר וניהול משבר דווקא למימוש חזון או התממשות של חורבן. במשלי כ"ט, אם כבר דיברנו על מקרא, כ"ט 18 כתוב באין חזון יפרע עם. זאת אומרת, יכול להיווצר משבר או המשבר שקורה יכול להיות הרבה יותר גדול כשאין לנו נקודה אנחנו רוצים לשאוף. אם בימי, בימי שגרה אנחנו רוצים מטרה נשגבת, אנחנו צריכים משהו לשאוף אליו, אז באמת, יש משבר, זה הכרחי עוד יותר. זאת אומרת, זה מה ששומר עליי. הידיעה מה אני רוצה להשיג. גם אם זה מאוד רחוק ממני, גם אם אני מבין שעכשיו זה, זה נראה כמו רכבת הרים, אני צריך לדעת להרים את הראש ולהמשיך להסתכל. להכניס את עצמנו לפעולה, לעשייה. להיות מוכנים לעשות הכל, אפילו להקריב, כדי להצליח ולהמשיך לפעול למימוש והשגת הדבר הגדול הזה שאנחנו רוצים. יפה. בדרך להגשמת הח הח החזון. במשבר מאוד קל ליפול. ולהיכנס לסחרור שבסופו חורבן. יפה. אני, אני רוצה רגע לקחת את זה, זה מזכיר לי איזשהו אירוע... שישבתי עם חבר שלך. לה, נכון, לה, לעולם האישי רגע. כי אנחנו גם כבני אדם חווים משברים, זה לא רק כארגונים, ומזה אנחנו יכולים ללמוד הרבה על דינמיקה של משבר. לפני כמה שבועות ישבתי עם אדם מאוד קרוב, שנמצא במשבר. אוקיי, okay, בחור בין... בדווקא אקזיט, כאילו. נכון, בחור בין 40, <laughs> מאוד... מוכשר. בן אדם מקסים, מוכשר, נכנס לאיזשהו כזה סיחור בחיים האישיים, הוא מכר את העסק שלו באמת, ופתאום התחילו לו המון שאלות על החיים, ומה הוא רוצה לעשות, ודברים שלא העסיקו אותו עד אותה נקודה, פתאום התחילו מאוד להעסיק אותו. זה לווה גם בהתקפי חרדה מאוד מאוד קשים, זאת אומרת, אתה יודע, כמה התקפי כן. חרדה ביום, שבאים אחד אחרי השני. כבר עכשיו מה ש... על נושא של טיפול תרופתי וכולי. ו... ואז ישבנו והוא אמר לי משהו מאוד מעניין. הוא אמר לי, תשמע, אני חשבתי, הוא בחיים לא עבר משבר כזה, והוא אמר לי, אני חשבתי שזה יעבור ביום אחד. יום אחד אני פשוט אתעורר וזה יעבור ולא יהיה שם יותר. ומאחורי מאח... ההבנה הזאת הבנתי שמשהו בתפיסה שלו לגבי משבר, היא לא כל כך נכונה. כי משבר לא עובר ביום אחד, אוקיי? משבר זה תהליך. אנחנו נכנסים פה לתהליך. והתהליך הזה זה תהליך של ריפוי וצמיחה ושל הלידה ושל הבאת המשהו החדש הזה. וכשדיברנו, אז נתתי לו כמה המלצות כאלה של ללכת לטיפול, להימנע מאנשים שמפעילים אצלי טריגרים מסוימים, לבנות סדר יום, לעשות ספורט, למצוא את מקור המשמעות העכשווי שלי, לבנות איזושהי שגרה חדשה. וסוג של למצוא את עצמו מחדש, זאת אומרת, לבחור את הסביבה החדשה שלי שתתמוך את התהליך הזה, ואז באמת, מי, לא יודע, עשרה התקפי חרדה ביום, פתאום יהיה לך חמישה, ארבעה, שלושה, זאת אומרת, לאט לאט זה קטן. אני חושב שצריך להסתכל על זה בעוד אופן. זאת אומרת, אני דוגמה עם מפקדים ועם בעלי עסקים שהייתם בקשר בימי המלחמה, שעדיין קורית, הם כל הזמן ניסו לחזור למי שהם היו קודם. ואני חושב שהטיפול מתחיל בזה שאתה מבין שאתה לא תהיה מי שהיית קודם. אבל זה לא אומר שאתה לא תוכל... אני יודע שאני היום חסר סבלנות. זה משהו שלא היה לי לפני, אבל בעקבות העבודה והעשייה נהייתי חסר סבלנות. עכשיו, ברור לי שאני לא אחזור להיות מה שהייתי לפני המלחמה הזאת. השתניתי. עכשיו, יותר קל לי ברגע שקיבלתי את זה, ועכשיו אני אעבוד על הדברים שאני רוצה לעבוד עליהם, אבל... כשאני מסתכל על זה, אני חושב שהיפנים מתייחסים לזה בצורה מאוד יפה. אצל היפנים, אני לא זוכר איך קוראים לאמנות לא הזאת, שמתי שמשהו נשבר, אז הם מדביקים אותו, mm. והם צובעים את זה בצבע של זהב כזה. נכון. וזה מראה שהדבר הכי יפה, הדבר המושלם, הוא דווקא זה שאתה רואה את, ה, את הקווים, שאתה רואה את השבר, את הסדקים שהיו בו, את הנקודות שבו התחברו. עכשיו, גם בגוף האדם, איפה שנשבר משהו, נהיה הרבה יותר חזק, וזה מאוד תלוי בנו, איך אנחנו לוקחים את המשברים האלה ומנה Oh, חבר, חבר שישבתי איתו, ha, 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 הנושא פה זה באמת איך אני מנהל, זאת אומרת, אני עכשיו במשבר, אוקיי, okay, איך אני עכשיו מנהל את זה בצורה שתעזור לי לצאת מזה כמה שיותר מהר, ו, ועל זה אנחנו גם כמובן, את ה-best הזה היום נדבר עליהם במסגרת הפרק. יש בדרך כלל, בוא, בוא תיתן, תיתן לנו שני מקורות מרכזיים. שהם יוצרים את המשבר, עוד לפני שנדבר איך מנהלים אותו. נכון, אז יש בדרך כלל משבר, יש לו בדרך כלל שתי מקורות מרכזיים, שני מקורות, סליחה. כן. קודם כל, הדבר הראשון ש... שמנינו, זה באמת התעלמות שיטתית מסימני דרך, נכון? אני עושה משהו, אני... הוא לא טוב, הוא לא מטיל. במודע איתי. ולא במודע. נכון. אני אומר, לא, זה, זה עוד יצליח, לא, זה עוד יהיה בסדר, לא, הגדר תשמור עלינו, לא... נכון, ואז יום אחד... בום, כל מגדל הקלפים קורס, ואנחנו לא היינו שם כדי לעצור את זה בזמן, ואנחנו באמת נכנסים למשבר. במילים אחרות, זה פשוט להיות עיוור למציאות, אוקיי? יש ו... לזה שם, לא? נכון, יש בפסיכולוגיה, יש הטייה שנקראת הטיית האישוש. ויש על זה מאמר שלם שאתה כתבת, נכון. נכון. על צ'רנוביל, נכון. ועד נכון. כמה הטיית האישוש... היא זאת שהובילה למשבר הנוראי נכון, הזה. הם לא ניהלו את זה נכון. מי שראה את הסדרה, סדרת מופת של נטפליקס, נטפליקס. צ'רנוביל, יש שם uh, קטע מאוד מאוד יפה בהתחלה, שמראה בעצם איך התגלגל כל המשבר הזה של, uh, של, של התפוצצות הכור בצ'רנוביל. יש שם איזושהי דמות שהוא היה באותו, תקופ, באותו זמן אחראי על uh, דיאטלוב, לדעתי קוראים לו, כן. הוא היה אחראי על... Uh, על, על הכור באותו לילה של אגב, הקיצוץ. אגב, זה מראה איך תרבות ארגונית של הקומוניזם, נכון. היא חלק מהגורמים המתרימים למשבר הזה. נכון, כל הסימנים מראים ש... קורה אסון, ואותה דמות, אותו דיאטלוב, רק מנסה להסביר למה לא קורה אסון, וזה ממש כאילו יורד לפסים מאוד מאוד לא טובים, וזה הטעיית האישוש. זאת אומרת, אני מנסה לעוות את המציאות לתוך הפרספקטיבה שלי שהכל בסדר, ולתפיסה ול שלי, למרות שהמציאות ממש לא שם. קפצה לי, פעמים... קפצה, לי, קפצה לי עוד דוגמה. כן. יש לנו מאמר על התרסקות טיסת אר פראנס אה, בריאו דה ז'ניירו. שזו טיסה שלצערנו הרב, כל נוסעיה נספו בתאונה, ולא הייתה אף לא תקלה אחת במטוס. היה שם פרשנות לא נכונה של טייס צעיר, וכל האחרים הלכו לכיוון שהטייס הצעיר חשב, ולכן הם פשוט גרמו להתרסקות המט... הטיסה. ממש ככה. אז, אז אני חושב שהנקודה די ברורה, אסונות אה, או משברים מתחילים הרבה פעמים בנושא נוסיף קישורים של... לשני המאמרים בסוף. נכון. והדבר השני, זה מה שנקרא משבר ביום אחד, נכון? פורס מז'ור, מה שקוראים. כן. לא, לא תכננו, פרצה מלחמה. יש לנו הרבה דוגמאות כאלה. פרצה מגפה. נכון. כן, הדברים הבורסה ש... הבורסה גורסת זה נראה כמו משהו פשוט היום. <laughs> זה, זה, אלה בדיוק הדברים שאנחנו חווים, כמו שאמרנו, מ-2019. ואז כמו כל דבר בחיים, חשוב שנייה להבין, אוקיי? חשוב שנייה להבין איפה אנחנו נמצאים, כי אם נגדיר נכון את המקום שבו אנחנו נמצאים, אז להיות אנחנו... להיות מודע. ונהיה מודעים לזה, אז הסיכוי שנוכל לנהל את זה בצורה יותר טובה, היא, היא הרבה יותר גבוהה. וצריך להגיד, אנחנו במשבר. צריך שנייה לתת לפריימינג לדבר הזה, לקרוא לילד בשמו, ולא להתעלם. מהדבר, כי רק זה, אגב, זה, אר... זה רק התעלמות, היא, היא, היא תוביל היא רק יותר להחמרה. היא רק מחמירה חמרה. את זה. בדיוק. לא, עכשיו, הרבה פעמים, כמנהלים בכירים, אנחנו אומרים, טוב, עוד, עוד לא נפרסם את זה כי הם עוד לא יודעים. כולם יודעים. וזה שאני אומר שאנחנו במשבר, זה לא מחמיר את האירוע. זה מניח אותו, זה שם אותו, אפשר להתייחס לזה. <אך> אני חושב שההתחלה היא בלשאול שלוש שאלות, בטרם שמתחיל, בטרם, עוד לפני שאני ניגש בכלל לנהל את המשבר. יאללה, מה, אז מה אפשר? מה, מי שר... ואיך? מה המאפיינים? מי האנשים ואיך זה משפיע עלינו. אז בואו נותן לנו ככה רקע על כל, כל שאלה. אז מה מאפייני המשבר? אז ממש לנסות להבין את המשבר לעומק. האם מדובר במשהו שהידלפק על דלתי בארגון, או שזה משהו מקומי, או שזה משהו בינלאומי, משבר עולמי? האם ההשלכות שלו זה כאן ועכשיו? האם יש לה השלכות עתידיות שונות? האם המשבר הוא אסון טבע או תוצאה של תקלה או טעות שלנו? האם מדובר בחבלה מכוונת מתוך הארגון או מחוץ לארגון? Uh, המשבר יכול גם להיווצר סתם, מעימות uh, או התנגדות. ובשנים האחרונות אנחנו חווים זאת לא מעט. זאת אומרת, גם מדינת ישראל חווה משברים. המחאה שהייתה, המהפכה או ההפיכה המשפטית, כל זה זה דוגמה של התנגדות שהיא מבפנים. זאת אומרת, אני מתחיל למקם את עצמי, איפה אני נמצא لا, ביחס ולהבין, לדבר הזה. ולהבין, להבין מה, מה זה הדבר הזה שאני, שפוגש אותי. מי האנשים שאיתי? מי האנשים שאיתם אני נכנס למשבר הזה? עכשיו, נכון שלפני זה בכל חברה יש את הסמנכ״ל הזה ואת הסמנכ״ל הזה ואת העובד, אבל אני צריך להבין האם אלה הם האנשים שיכולים לעזור לי כמנכ״ל, כמייסד, לא יודע, כבעלים, לצלוח את המשבר ולצאת ממנו מחוזקים וטובים ביותר. אני לא יכול, זאת אומרת, אני צריך להחליט מי, מי הקבוצה שאיתה אני הולך לעבור, לעבור את זה. תמיד כשאנחנו עובדים אה, אה, עם מפקדים בצבא, מג"דים, מח"טים, אה, אז אה, אנחנו מגדירים איתם שני דברים. אחד, מי הפורום המוביל שלי. נכון. והשני, מי המטבחון שלי. המטבחון זה, זה, אותו, זה אותה, אותו קומץ של אנשים. בדרך כלל זה אנשים שהם אה, מקורבים מאוד לאישית. נכון. זה, זה לא חייב להיות מתוקף התפקיד, לא חייב להיות סמגד נגיד של מג"ד, אלא יכול להיות גם מישהו מאוד מעריך את דעתו בתוך הפורום המוביל. והם האנשים שאיתם אני מקבל ממש את ההחלטות אנשים שאיתם אני חושב. עכשיו, חשוב גם כאן לשאול את עצמנו שאלות. אה, מה החוסן שלהם? מה תחושת ההשפעה שלהם? מה הם מביאים איתם? האם הם יודעים לעודד ולפרגן? כי בניהול משבר אנחנו צריכים את האנשים שיודעים לתת יד, להושיט לא עזרה, אוקיי? זאת אומרת, מה הערך שלהם בתוך ה... כן, מה הם יודעים להביא לתוך הדבר הזה? איך זה משפיע עלינו? השאלה השלישית בעצם, מה המשבר עושה לנו כארגון, למוצר, לשירות שלנו? איזה השפעה יש למשבר עליי קודם כל? על החברה שלי, על האקוסיסטם, על העובדים והמנהלים, על הלקוחות, על המשקיעים, על המציאות, כאילו... זה, זה שונה, כל אחד זה פוגש אחרת, לכל אחד יש גם אינטרסים שונים. כן, גם נגיד שלא תמיד אני רואה ישר את האימפקט של המשבר. זאת אומרת, יכול להיות שהתחיל משבר, אבל זאת אומרת, בנושא של איך, איך הוא משפיע, יכול להיות שעכשיו הוא משפיע בצורה מסוימת, ובעוד תקופה הוא ישפיע בצורה אחרת, אנחנו לא יכולים לראות את כל, את כל התמונה הרחבה יכול. כבר מההתחלה. ועוד פעם, צריך גם לזכור שהקהלים השונים מתייחסים לזה שונה. אם אני עובד שגויס עכשיו למלחמה, אוקיי, אז אני חווה משבר מסוג אחד. ואם אני עובד שנמצא בחברה, אני רוצה לקחת חלק, אני רוצה להתנדב, אני עכשיו, הראש שלי לא פנוי לכתוב קוד או לעשות את הדברים האלה. ואם אני מנהל, אני אומר, וואלה, אם אנחנו לא נכתוב קוד, לא יהיה לאנשים שהלכו למילואים לאן לחזור בכלל. זאת אומרת, הקהלים האלה הם מאוד שונים. אז איך המשבר הזה פוגש אותנו? במה הוא יוצר? במה הוא פוגע? האם יש הזדמנויות? האם לאתר אותם? משבר הקורונה, למשל, פגש אחרת חברות טכנולוגיה. Waze, השימוש בו הוא בנהיגה, נ נכון? אז ירדה חוויית השימוש בה, ירד השימוש בה בכלל באופן כללי, אבל זום הפכה להיות אחת מה, מהאפליקציות המובילות, אחת התוכנות המובילות, החברות המובילות, שעוסקת, היא בעצם יתרה חלק מהנושא של ווייז, כי אתה לא צריך לנסוע לשום מקום, אתה פשוט עושה זום ואתה פוגש את האנשים שם. כן. נגיד בכל הנושא של גם ההשפעה, <coughs> קופץ לי עוד, איזשהו, עוד איזושהי דוגמה, הנושא <coughs> של מעגל ההשפעה ומעגל הדאגה. <coughs> יפה. אמרתי, מעגל ההשפעה והדאגה. נכון. Uh, אז מעגל ההשפעה, אוקיי, okay, כשקורה איזשהו משבר, אנחנו תמיד חושבים מה אנחנו יכולים לעשות, אוקיי? Okay? מעגל ההשפעה זה באמת מה אני יכול לעשות וגם להשפיע בו, אוקיי? Okay? מעגל הדאגה זה מעגל בדרך כלל שאין לי מה להשפיע בו, והוא סתם, סתם מעגל שקשור לדאגות. מסית לדער... אותי. בדיוק, מסית אותי. נגיד אם פרצה מלחמה... Uh, אני יכול להתקשר לכל המנהלים, להחליט איתם ביחד מה המדיניות לשבוע הקרוב, להרגיע, לדבר, לשקף, נכון? זה דברים נכון. שהרבה מנהלים עשו עכשיו, בשביעי באוקטובר. Uh, להחזיר את החטופים, להכניע את האויב, uh, להפציץ בדמשק, כן. לא רלוונטי אליי, אוקיי? שב, ולכן, it... אני אגיד, הרבה אנשים לא יודעים להפריד בין מעגל ההשפעה למעגל הדאגה, והמעגל, כמו שאמרת, המעגל הדאגה מאוד מסית אותם וגורם להם ל... ל, ל לטשטש את מה הם יכולים לעשות כאן לא לעבוד במה שהם כן יכולים עכשיו, לעשות. דידי. אגב, זה גם כאן, ברור לי שהרודמפ משתנה, אבל אני כן יכול להשפיע, אני יכול להחליט על מדדים יותר... מדדי הצלחה יותר נמוכים, אני יכול להחליט שבמקום לשמוח מאיזה ספרינט גדול או איזה מה, אני יכול להוריד את זה ולעשות, טוב, אנחנו נגיד לזה אחר כן, כך כן, מהעצות כן, כבר, אני אעשה ארס ספוילר. אני אעשה ספוילר לעצמך. אני אתן שתי עצות כלליות, יאללה. פרופורציות ואופטימיות. וואו, נשמע מבטיח. <laughs> אז פרופורציות, בעברית יחס או שיעור הגודל, היכולת שלנו בעצם למסגר את המשבר, להבין אותו, זה לא רק טמון במידע העובדתי, אלא בהתייחסות מושכלת למה שקרה. בהגדרה מדויקת, בהבנה שזה לא סוף העולם ושיש בידינו כדי להשפיע על המציאות. אני אתן דוגמה אישית, כשביום שיצאנו מהרצועה, אני הייתי עם חום מאוד מאוד גבוה, הייתי... אני זוכר את זה. <laughs> הייתי באמת... הרגשתי כאילו אני מדבר עם רוח <laughs> רפאים. לגמרי, של... איבדתי <laughs> <bat -ti laughs> גם משקל מאוד גדול, הייתי גם עם קורונה שהפכה להיות ברונחית, ובתור אדם שלא חולה בכלל, גם ברונחית וגם דלקת ריאות, הרכב שלי עלה על גרר כי הוא נהרס, הגעתי הביתה, גיליתי שיש לנו הצפה בגג, הצפה רצינית, זאת אומרת, לקח איזה חצי שעה, נקז את המים מהגג למטה, פתחתי את הארון וגיליתי שבתוך החליפות יש לי עובש, ועמדתי עם חיוך מטופש, 39-8 חום. ואז עדיה אמרה לי, מה אתה מחייך? אז אמרתי לה, אני מחייך כי אין לי סרטן. אז היא אמרה, מה? אמרתי לה, כל מה שקורה, אפשר לטפל בו. ולכן הכנסתי את עצמי לפרופורציה. חייכתי, כי ידעתי, זה, זה, לא, זה משהו שאני עוד יכול להשפיע על הכל. יש לי את היכולת לעשות את כל מה שצריך לעשות. אז אני אומר, הפרופורציה היא משהו סופר חשוב, ומתוך הפרופורציה אני גם הולך לעצה השנייה, שאנחנו צריכים להיעזר באופטימיות. מאוד קשה במשבר לצלוח אותו אם אין אופטימיות. ואופטימיות זה לא מקטין את המשבר. זה להאמין שנוכל לצאת ממנו. גם כשהאור מאוד מאוד רחוק, אנחנו פועלים כדי להגיע אליו. עכשיו צריך לזכור, זה היה חדר חשוך לגמרי, נר אחד קטן, ואתה רואה את זה מכל מקום. כן, אבל אני אגיד שהרבה פעמים, uh, בתוך משבר כזה, uh, החוויה שלי אישית היא שהחושך, זאת אומרת, גדול, גובר על האור, אין, קשה לראות את הנקודות אור. אז מה אני יכול לעשות כדי בכל זאת כן למצוא אותן? ب... הייתה איזו תקופה שאני לא זוכר מה זה היה, אבל היה משבר עסקי מאוד גדול באחת בח... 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 החברות. Mm -hmm. eh, ואני זוכר שבדיוק קראתי ספר של פרויד על אבל ומלנכוליה. ומה שהרגיע אותי, מה שממש הרגיע אותי זה שידעתי שיש סוף לדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו לא כאן לנצח, יש סוף לחיים. ואמרתי, אוקיי, בזמן שיש לי כאן, אני רוצה לעשות את הכי טוב שלי. אז אני חושב שלמסגר את זה, זה פשוט לנסות לחשוב, אוקיי, או, מה, מה קורה? ما, ما, מה הלך לאיבוד? עכשיו, כשאני עשיתי עם עצמי, הא, הא, האנקדוטה הזאת של אין לי סרטן, לא, זה לא בבטיחות הדעת. זה כל מה שקרה, האוטו אפשר לטפל בו. החום יעבור לי, כאילו אני צריך... עכשיו, אחת ההחלטות שקיבלתי באותו יום זה לתת לעצמי יומיים שלושה להתבאס על המצב, להיות חולה באמת כמו שצריך. ואני אומר, הייתי גם לא רק חולה פיזית. היה לי נפשית קשה. היו חוויות שצברתי שלא רציתי, שהייתי שמח שהם לא יקרו, אבל הם קרו. ואני אומר, היציאה מזה זה קודם כל בהחלטה שאנחנו, אנחנו יכולים, יש, יש דברים שאני יכול להשפיע. אז בואו נתחיל משם, זה היה כן. העתידותות הקטנות בקיר הטיפוס. אהבנו, אהבתי גם שבאחת הסדנאות שהעברנו, היינו ביחד, וזו הייתה גם חברה שעברה איזשהו משבר, פיטורים מאוד גדול, עם תקופת הקיצוצים כן. בהייטק, ואז אמרת לכולם להוציא דפים או את הנורץ בטלפון ולרשום חמישה דברים שהם אומרים עליהם תודה. נכון, נכון. ואני חושב שאלה בדיוק הפרקטיקות שעוזרות לנו גם להיאחז עדיין בדברים הטובים. אז בואו נדבר על שלוש פרקטיקות מרכזיות. נחזור רגע גם לעולם... לניהול. לניהול, נכון? לעולם הניהולי, הארגוני, שיעזרו לנו לצלוח משבר ברגע שהוא קורה. הראשון, תקשורת. נכון. תקשורת ועוד פעם תקשורת. אתה רוצה להרחיב על זה? כן. כדי שכל הממשקים, ארגון הוא כמו גוף אדם, הוא מכונה. וכדי שהתנועות בתוך המכונה הזאת יעבדו טוב, צריך שיהיה סינכרון ביניהם. אוקיי? צריך שיהיה סינרגיה. צריך לדבר. עכשיו, אם ברגיל אנחנו מדברים, במצבי המשבר צריך לדבר עוד יותר. ארגון הוא רשת של קשרים בין אנשים, מערכות יחסים, בין צוותים, בין קבוצות, בין מחלקות. כשמשבר קורה, יחד עמו מגיע, מגיעות המון תחושות של חוסר ודאות, של פגיעה בביטחון, ועוד מלא דברים, כאילו תחושות שליליות שפוגעות וגורות מיכולת העבודה והתפוקה שלנו. מענה ניהולי נכון, הוא יהיה כזה שמגביר את התקשורת, שמגביר את הסנכרון, את הליכי הייעוץ והליווי זאת שלנו. זאת אומר, אומרת, אתה אומר לדבר. כן. קורה משבר, בוא נדבר. לדבר, מה <קורה> לשתף. מה נכון. המצב, מה... אגב, בתוך I... מחלקות כאלה ואחרות, בתוך... בין הצוותים, אנשים, מה... להעביר תקשורת. יש לנו, יש לנו אין ספור דוגמאות, הרי בתור, בתור חברת ייעוץ שצלחה עם לא מעט ארגונים את הקורונה, <קורה> היו המון משברים, וגילינו שמנהלים ומנהלות שניהלו במשבר את התקשורת. ששיתפו, שהגבירו, ש... עכשיו, גם בדברים שהם כאילו לא רלוונטיים, משולחנה של המנכ״ל, זום של החברה, היה הרבה פחות חוסר ודאות, היה הרבה יותר תחושת ביטחון. הצורך למידה וידע יכול לקבל מענה ויקטין את התחושות השליליות האלה שאנחנו רוצים. נכון, ואני גם רוצה, ברשותך, להוסיף פה, היה מאמר יפה שכתבנו לכלכליסט אז בתקופת הקורונה. נכון, מאמר שלך. נכון, על נושא של... מה שהוביל בעצם את השיח שם זה הנושא של חיוביות רעילה, ואיך במשבר בעצם חיוביות יתר יכולה להיות דווקא דבר לא טוב. שזה, שזה לא לדבר, מנה... זה לעוות את המציאות. נכון, יש הרבה מנכ"לים, יזמים, שכאילו ניסו להראות תמונה של הכל בסדר לעובדים, לא רק במשבר הקורונה, בכל משבר, ראינו את זה גם לאורך הדרך. Uh, ודווקא העובדים uh, לא אהבו לשמוע שהכול בסדר, הם מצאו, נכון. בוא תגיד באמת מה לא בסדר, תגיד שאנחנו עוברים משבר, שאנחנו... שאתה לא יודע מה יצא מזה בסוף, שגם לך קשה כמנכ״ל, כיזם, uh, ת... זאת אומרת, אתה רואה גם את ה... נכון. איזושהי תחושה אותנטית לצד השני, שגם אפשר להזדהות איתה. וזה מאוד חשוב, גם רגשית. עבור העובדים כדי לעבור ולצלוח את התקופה הלא פשוטה הזאת. לחלוטין, צריך פשוט את מה שאנחנו עושים בדרך כלל לעשות יותר. להגדיל את מספר הפעמים שאנחנו עושים אחד על אחד, ואולי גם להעריך את הזמן ולדבר קצת יותר אישי. לראות שכל הישיבות צוות קורות והן לא נדחות. גם המערכות התומכות שלנו, ה-slack וה-gira וה-confluence, כל המערכות האלה, לייצר יותר מפגשים, גם עם מפגשים יותר קצרים. דגש חשוב הוא שתקשורת היא לא רק העברת מסרים, כי הם מנהלים עלינו להקשיב. להפנות קשב לתגובות שלהם, להסתובב יותר ולשהות בקרב אנשי הארגון, כאילו שרחוקים מאיתנו. גם אם זה מרחוק, אז לפתוח את, את המצלמות כדי שאני אראה את הפנים ואת התגובות שלהם. לראות את הבית, להצטרף לארוחת צהריים, לא עם שאר המנהלים, אלא לצוות שלי. נכון, כל המקומות שהוא הבלתי פורמלי. יש המלצה שאנחנו <coughs> מאוד אוהבים לתת, של קפה קצוות. נכון. שזה, שזה, כן, זה, האמת שזה זה התחיל מאיזה שיח עם, מנכל, עם סמנכ"ל טכנולוגיות ומייסד של איזה חברה. הוא לקח את זה ממש לקיצון, אבל הרעיון שקפה קצוות זה לחבר בין הטופ שבארגון לבין כוח הייצור. זאת אומרת, זה מנכ"ל וסמנכ"לים שנפגשים מדי פעם לשיחה עם עובד או כמה, שהם לא כפופים ישירות בשום צורה. הם מהמכירות, מהפיתוח, מהמחקר. נכון. כשהמטרה היא לקרב, נכון? נכון ולשמוע, כן, ולהיות אין, שם בשביל להוריד, ולהכיר נכון. אותם, ולייצר באמת את התחושת חיוביות. לחוות רגיות. את רצפת הייצור של הארגון, את האנשים שבאמת עושים את, ה, את הדבר הנפלא הזה ביחד. Mm -hmm. אוקיי, אז זו ההמלצה הראשונה, הנושא של תקשורת. ההמלצה השנייה, רציפות תפקודית. אז כן, זה מושג... <laughs> הוא, הוא גם מושג היום... מושג שיש אותו הרבה עכשיו. <laughs> בצבא, גם, נכון. השבת כן. <laughs> השחורה היה אירוע שזעזע את כולנו. בתוך זמן קצר, מדינה שלמה רותקה למסכים. לאחר כמה ימים, כל מי שלא גויס למילואים חיפש לסייע ולעזור בכל דרך ולעשות משהו משמעותי, לתת ערך, להיות חלק מהדבר הזה. גם ארגונים וגם חברות מהמגזר הפרטי מצאו את עצמם עם פחות מנהלים ועובדים, כיוון שחלק מהם גויס, ואלה שנותרו התקשו מאוד לחזור לשגרת העבודה והניהול. וזה אני אומר בלשון המעטה, אוקיי? במילים אחרות, החברות לא תפקדו, ואלה שתפקדו, תפקדו באופן חלקי. אחד הדברים שחיו� במשבר זה רציפות תפקודית, וזה מאוד קשה, כי כמנהל אני לו, לא עכשיו הם צריכים לכתוב, לא עכשיו הם צריכים לעשות מכירות, לא עכשיו הם צריכים לעשות... כן, כי המנגנון אה, הוא חיוני להמשך קיומו של הארגון. אה, כי זה מה ששומר עלינו, גם אנחנו כאנשים, אגב, גם בצבא אנחנו מקפידים לדאוג שאחרי אירוע משברי, תוך כדי לחימה, יש המון להיצמד לרצף של מה שצריך לעשות. זאת אומרת, למשימות, למופעים. לשגרה, נכון, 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 ממש ככה. לממשקים, לישיבות, לדברים שקבענו אותם. נכון, למשל, ניתן סתם דוגמה. מנכ"ל שבסוף חודש אוקטובר מכנס את אנשיו ואומר להם, אני ער לקושי, המציאות שלנו מאוד מאוד מורכבת. יש לנו שני עובדים שנרצחו. ויש לנו 26 מנהלים ועובדים שגויסו. כדי שיהיה להם לאן לחזור, על כולנו לשנס מותניים. על כל אחד ואחת מאיתנו להצמד למשימות שלו ולהתמיד בכך. בסוף, אותו מנכ״ל מבין שיש כוח גדול ללכידות, בשמירה על הרציפות התפקודית, ובהקניית תחושת ביטחון. לכן נכון לשמור על מבנה ארגוני, על צוותים ומחלקות, ולדאוג גם למשימות שהן קבוצתיות ולא רק משימות אישיות. על פעולות של ביחד, על ארוחת צהריים משותפת, על כל מה שנקרא בדרך כלל גיב במקרה הזה נותן מעניק ומשרה ביטחון. כן. כחלק מהרצון לסייע לצבא, אחד הדברים ש... שאני עושה בחודשים האחרונים זה עיבודים <coughs> של חוויות לחימה. צה"ל, מאמד"א, בשיתוף... מכון מומנטום. כן, מכון מומנטום. בעצם גייסו מאות, ממש מאות יועצים פסיכולוגיים כדי לעזור במערך הזה של עיבוד חוויית לחימה לכל צוות או גדוד שיורד מ... פעילות, ובהדרכה היה פסיכיאטר שמתעסק בנושא הזה של, של פוסט-טראומה. ואחד הדברים שהוא אמר זה בדיוק זה, הנושא של רציפות תפקודית, איך, איך לצמצם את הנושא של פוסט-טראומה ובעצם את ההופעה שלה בתוך החיים. זה הנושא הזה של רציפות תפקודית, ואני יכול להגיד לך יותר מזה, שהרבה אנשים בתוך העיבודים זה חבר'ה שהיו בנובה, או היו בשבת השחורה, כאזרחים בכל מיני מקומות. ואז ואחד גויסו. אחד הדברים שעזרו להם זה בעצם זה שהם בעצם גויסו לתוך המילואים. והשפיעו ו... על המציאות. בדיוק, השפיעו על המציאות, היו בתפקוד, וזה אין דבר שיותר עוזר מהנושא של רציפות תפקודית בעת משבר. גם כמובן, וגם זה מתקשר לפוסט-טראומה, הנושא של לכידות, זה גם דבר מאוד חשוב, שעוזר ומצמצם אגב, את ה... אגב, גם בתוך העיבודים לי... האלה, חלק מהם זה איך חוזרים לאזרחות, איך... המטרה היא להחזיר את האנשים לתפקוד. נכון, נכון מאוד. Uh, הדבר הבא, זה היה המלצה שאני חייב להגיד, אני מאוד מאוד אוהב. הנושא של uh, פירורים של הצלחה. שקוראים לזה בשפה, בז'רגון ההייטקי, קוראים לזה קווי קווינס. Uh, אז לכוון קרוב. אנשים צריכים להרגיש שהם מצליחים, ולכן, לאתר את היעדים קצרי המועד, את אלה שקרובים אלינו, את אלה שהם ברי השגה. לאפשר לאנשים של הארגון להרגיש שהם מתקדמים ומצליחים. זה אומר שכמנהל אני אבחר משימות מסוימות שאפשר לעשות בצורה יותר טובה. אני אחגוג את הדברים הקטנים. אם פעם בחברה היינו מפרסמים הצלחות רבעוניות, אז כעת אנחנו נפרסם הצלחות שבועיות. נכון, <אנ�> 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 ואני גם, גם אגיד, אמרת את זה מקודם, זה מאוד יפה. לפעמים להקטין את רף מהי הצלחה, זאת אומרת, נכון. משהו שהוא... אלינו ש... כן, שהוא יותר לפי... בר-השגה, יותר אצ'ייבבר. כי פירור ועוד פירור ועוד פירור, הוא יוצר את התחושה של המנוע, נכון. של העשייה, הוא נכון. מכניס נכון. אותנו לתוך ה... להוקיר, להעריך ולהוקיר ולפרגן, זה אחד הדברים הכי חשובים. זאת אומרת, אחרי פיצ'ר או מוצר חדש שנמכר, אנחנו אומרים, אנחנו נוקיר עכשיו עצם זה שהמוצר עלה לפרודקשן. כאילו, בואו נעשה דברים שהם יותר... נכון. כשהעברנו, עשינו וובינר, בקורונה. אה, נכון, היה לנו את זה. והיה את תומר... תומר רוזנבלום. נכון. אז הוא היה בגסטי, אני חושב. נכון, הוא עבד בגסטי, ואחת ההמלצות שהוא אמר, הוא עבד כ-VP סייל, הוא נכון, היה מנהל מכירות. נכון, נכון, גלובל. והוא אמר משהו מאוד יפה, הוא אמר, אני זוכר את זה, ש... הוא... היה להם איזושהי כמות הכנסות מסוימת, ובקורונה, כמובן שהם הבינו שהם לא יכולים להגיע לכמות הזו, והוא פשוט התאים, הוא אמר, נכון, הוא ספר פגישות, הוא נתן כל, להם דברים כל שהם דבר יצליחו. כל דבר התאמתי לעובדים, מהכנסות עד נכון. כמות הצעות מחיר ולקוח, ו, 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 והכנסה של לקוחות חדשים. הכל הפכתי ליותר קטן, כדי באמת לגרום להם להצליח, ו, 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 וזה אולי הצל... אותן הצלחות ב, ב, בימים רגילים, לא היו נחשבות כהצלחות בכלל. אבל היום בקונטקסט חדש הן הצלחות, וזה בדיוק הדבר הזה. אני רוצה לתת עוד איזה משהו שלמדתי, לא יודע, לפני איזה שנה או שנתיים, על ההבדל בין עומס ללחץ, ונראה לי שהוא יכול לסייע במשבר. לניהול משברים יש המון מתודולוגיות, אבל גוף האדם יכול ללמד אותנו לא מעט, כי גוף האדם גם יודע להתמודד עם משבר, אוקיי? אז כשהמוח שלנו חושב שהוא במשבר, זאת אומרת במצב שהוא יכול לא לשרוד, המטרה היחידה של המוח היא לגרום לזה שהגוף שלנו ישרוד. ואז הוא מפעיל מערכות מיוחדות בגוף. המוח בעצם דורך את כל המערכות הרלוונטיות, ומה שאנחנו מרגישים הוא לחץ. Uh, בעצם זה שתי מערכות, uh, מערכת עצבית סימפתטית וה-HPA, המערכת הסימפתטית מכניסה את הגוף שלנו לעוררות גבוהה, מגבירה את קצב הלב והנשימה, מייצרת הזעה, uh, זרימת הדם לשרירי השלד שחיוניים לסרידות הגוף, לכן הרבה פעמים כשאנשים בלחץ הם מרגישים שקר להם בכסות האצבעות, uh, כי שם פחות צריך דם. Uh, אנחנו, העיניים נפתחות יותר, הגוף יכווץ את כלי הדם כדי להקדין פגיעות מדימום, uh, אנחנו נהיה פחות... פחות כואבים, זאת אומרת, נהיה יותר כהים לכאב, וכל זה כשיש לגוף מטרה אחת במשבר הזה, שהאדם ישרוד, לברוח, לתקוף, אוקיי, זה הרעיון. עכשיו, המוח שלנו לא יודע להבדיל אם באמת אנחנו בסכנה מוחשית, או אם אנחנו מדמיינים את זה. ואני אתן דוגמה הכי פשוטה, אם רץ מולי אה, מחבל עם סכין שלוף, אני אמור להיות בלחץ ולפעול בצורה נכונה, יש, אוקיי? יש לחץ ויש דריכות, כן? הוא דרוך. נכון, אבל המנגנון, זה אותם מנגנונים. כן. עכשיו... אם אני לפני רעיון עבודה, אני לא אמור להיות בלחץ, זה הרי אף אחד לא רודף חיים סכין, לא, לא יעלה לי קול רע, זה כן או לא. עכשיו, אני צריך לדבר על עצמי, להסביר על עצמי שאני לא במצב הזה כדי שהמוח ידע להשתחרר מהדברים האלה, אוקיי? אז נראה לי שגם אנחנו, כשאנחנו רואים שאנחנו נכנסים למצב הזה של משבר, שנייה, אוקיי, בוא נראה מה אנחנו יכולים לעשות. בואו, זה טוב שאנחנו נדרכים, כי הרבה פעמים אומרים לא, אבל זה מפחיד. נכון. לחד מטרתו לעורר אותנו, לדרוך אותנו, לא להיות שיקול במערכת השיקולים כן, שלנו. לא, לא, בדיוק, לדעת להפריד באמת בין הדריכות לבין חרדה ולחץ שהם נכון? לא מטיבים. נכון, אם תראו. אני משאיל את ההתנהגות של הגוף לארגון, אז מצבי משבר, הארגון צריך להפעיל את המוח שלו, להחליט לאן להזרים את האנרגיה, להחליט איך מתכוננים לפגיעה, איך מתקינ... מקטינים את ההשלכות של הפגיעה הזאת. למשל, לעבור ביחד על הרורדמה ולהחליט מה נכון לכאן ועכשיו, מה אפשר לדחות ומה אפשר לבטל. אוקיי? Okay. Uh, חשוב מאוד כמובן לשתף את זה, אם דיברנו על תקשורת, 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 אז לשתף את זה. טבלת חשוב דחוף, הדבר הכי פשוט, כלי מטופש, עם ארבע כאלה ריבועים, מה דחוף, מה חשוב, מה לא דחוף ולא חשוב, כאילו כולנו כן. מכירים את הדבר הזה. לעבור מדפוסי עבודה רבעוניים לדפוסי עבודה מותאמים למשבר, קצרים יותר. Uh, אם פעם היה לנו משימות לשלושה שבועות, עכשיו יהיו לנו משימות ליומיים. יעדים לשבוע הקרוב ולא. להתנהל בדפוס של חירום. מעולה, או במילים אחרות, לנהל, לנהל את המשבר, שזה בעצם גם המטרה של, של הפרק הזה. אני רוצה שנארוז רגע את מה שהיה לנו, אוקיי? דיברנו, קודם כל, על מה זה משבר, נכון. מאיפה הוא נובע וכשהוא, נובע, וכשהוא כבר נובע או מתפרץ, איך אנחנו יכולים להתייחס אליו, ולנהל אותו בצורה טובה יותר. דיברנו על פרופורציה ואופטימיות. לפני זה הצגנו שלוש שאלות, עם מי האנשים, מה המשבר נכון. ואיך הוא פוגש אותנו. נכון, ואז דיברנו על פרופורציה ואופטימיות, הנושא של תקשורת רציפה ואיך לייצר באמת מנגנונים, המנגנוני סנכרון ותקשורת. בתוך הארגון. איך לחזק אותם ולגרום להם באמת לשמור עלינו בתוך המשבר ולצלוח אותו. דיברנו על רציפות תפקודית, עשינו גם איזושהי הקבלה לנושא של פוסט-טראומה, שרציפות נכון. בסוף היא יוצרת את, ה, את ניהול המשבר בצורה הטובה ביותר, וגם... מורידה בעצם את ה... זה כמו איזשהו בלם זעזועים כזה בתוך משבר. פירורי הצלחה, נכון? התאמה של הצלחה. <ווי <ווינס> שנייה, <וו> רגע, בוא נעשה ריפריימינג להכול, למה זה הצלחה, למה אנחנו צריכים לעשות, ובאמת לייצר את הנושא הזה של, של מסוגלות והצלחה אצל העובדים. וגם השווית את זה מאוד יפה לנושא הזה של התגובה של הגוף. לא להיכנס לחרדה, זאת אומרת, להבדיל בין הנושא של דריכות. לבין הנושא של חרדה ולחץ שלא מיטיבים איתנו. Uh, אני רוצה גם להוסיף את הנושא של הערכים, כי חד זה נושא שאנחנו מדברים עליו הרבה לאורך כל הפרקים שלנו. Uh, כשיש לנו ערכים, ואחרי שבחרנו ערכים, הרבה יותר קל לנו uh, להבין מה סט ההתנהגויות הרצוי בתוך הארגון, אוקיי? ערכים, אתה אוהב תמיד להגיד את זה, שהם אורות המגדלור, הם מתווים לנו כיוון, אוקיי? ובעיקר גם בית, בית משבר. משבר, זה הזמן שלהם, מה, מה שנקרא to shine, כן. לערכים. למשל, אני אתן סתם דוגמאות שיכולות לעזור לנו מאוד מאוד בתוך התנהלות משברית, שקיפות, אופטימיות, למידה מתמשכת, אוקיי? נכון, אלה הם ערכים נכון. שבאמת, הם מתווים לי עכשיו התנהגות שאני יודע שאני רוצה להתנהל לפיה בתוך המשבר הזה. יותר מזה, עובדים, ואנחנו רואים את זה כל הזמן בארגונים, שרואים את המנכ"לים, שרואים את היזמים, המייסבים. שרואים את, ה... את, את המנהלים נכון, הבכירים, מתנהגים נכון. לפי הערכים דווקא בזמן המשבר, זה, זה יוצר כזה אינגייג'מנט וכזאת קרבה וכזאת גאווה ארגונית, שאין, אי אפשר להשיג אותה בשום מקום אחר. ולכן, גם ב, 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 בזמנים הקשים יותר, צריך ערכים, צריך להתנהג נכון. לפי הערכים ולזכור מי אנחנו, ולא פתאום uh, להתהפך במאה ה-80. Uh, uh, עד כאן, נכון? Uh, כן. אגב, חשוב להגיד שלפעמים, נגיד ביושר, יש משברים שהם הרבה יותר גדולים מהארגון שלנו. לא מכל משבר תמיד אפשר לצאת, אבל התנהלות נכונה בהחלט יכולה לסייע לנו להגדיל את הסיכויים של צליחת המשבר וצמיחה ממנו. לגמרי. אז מי שהקשיב ש... כן, <laughs> עד כאן, או הקשיבה, ממש נשמח שתדרגו אותנו בספוטיפיי, תעשו כמובן עוקב, אם עדיין לא עשיתם, גם באפל פודקאסט ובגוגל פודקאסט, תלחצו על מעקב, כדי שבאמת נוכל להגיע לעוד מנהלים ומנהלות, להשפיע על עולם העבודה, קחו איזה חבר או חברה, שלחו לו פרק שנראה לכם יכול להיות רלוונטי עבורו או עבורה. כמובן למאמרים והמקה שגם ניתן אותם בתוך הביו של הפרק, אפשר כמובן להיכנס לאתר שלנו, www.eamtech.co.il. עד הפעם הבאה, או עד... הפעם הבאה, זיו ולרון, להתראות. להתראות, ביי ביי.